ערב טוב, בועז. ערב טוב, ערב. ערב טוב, צופות וצופים. אם כן, הפרקליטות מגישה היום את תשובתה לבית המשפט המחוזי בירושלים. בדבר הבקשה, בית המשפט אמר, תראו אישורים לפעולות החקירה שנעשו בענייני נתניהו, לפני שניתן האישור הרשמי ביולי 2016. התשובה של הפרקליטות, יש אישור להכל, אבל הוא בעל פה. אנחנו נתן, מנדלבליט אומר, נתתי אישור לכל דבר ודבר. אנחנו בתוכנית נדון, בהמשך נדון באמת בשאלה הזאת, אם אפשר לתת אישור בעל פה. רק מה, מה קפץ לי בראש? אומר מנדלבליט, אני מציע גם בית המשפט יקשיב, כי אני חושב שיש פה איזה עניין מאוד משמעות. מה מנדלבליט אומר? אומר, עד שנתתי את האישור ביולי 2016, כל הפעולות חקירה, מעקבים אחרי יאיר נתניהו, צווי האזנה, למשל ההקלטות של אריהו, כל הדברים האלה, נתתי אישורים בעל פה. אני הזכרתי אז, אתה זוכר שעמית סגל הביא את ההקלטות של אפי נווה? שאפי נווה מדבר עם מנדלבליט, ומנדלבליט אומר לו ששי ניצן תופס אותו בגרון, זוכר? כן, מחזיק אותי בגרון. וכולם אמרו, מחזיק אותו בגרון, זו אותה תקופה, זו התקופה שמנדלבליט ממונה, אזור חורף 2016, ינואר, פברואר, מרץ 2016. מנדלבליט אמר הכל בסדר. ביקשו גם תגובה משי ניצן, ושי ניצן נתן תגובה מפורטת, ובין היתר הוא אומר את הדברים הבאים, שימו לי את זה on the wall, please. כידוע, בתיקי ראש הממשלה, ענה שי ניצן, פרקליט המדינה לשעבר, עיקר החקירה נועלה לאחר מרץ 2017, בוודאי שקבלת ההחלטות בתיקים אלה על ידי ניצן ומנדלבליט, בוצע זמן רב לאחר מכן, שנים אחרי שניצן החליט שלא לענות לבקשתו של מנדלבליט בדבר שינוי עילת הסגירה שלו בתיק הרפז, וסיים את הטיפול בעניין. מה אתה למד מזה, בועז? אתה למד שמישהו משני האדונים, שני הג'נטלמנים האלה, כאילו אומר דברים לא נכונים. בלשון המתה. או ששי ניצן צודק, והם בכלל לא דנו בזה, ולא התעסקו בתיקי נתניהו, ולכן אין בכלל את העניין הזה של לתפוס בגרון. או שמנדלבליט צודק, ואומר, אני הייתי, ידעתי על כל אירוע, על כל פרט חקירה, אני נתתי אישור, בעל פה, אבל נתתי אישור. מי אומר אמת? מי אומר שקר? אני אומר לך מי אומר. מי? יהודה וינשטיין, כתב חוות דעת, היום המש הקודם לפני מנדלבליט, כתב חוות דעת על מנדלבליט עצמו, אם להשאיר את המינוי שלו אחרי מזכיר הממשלה או לא. בוא תראה מה יהודה וינשטיין כתב בפרשת הרפז, בחוות הדעת שהוא עשה על מנדלבליט. תראה מה הוא כתב עליו. תראה מה הוא כתב עליו, הוא כתב עליו כך. אין לנו את זה, עוד מעט. עוד מעט נשים. בהתנהלות זו, יש לטעמי כדי להטיל דופי באמינותו של מנדלבליט. אומר את זה מי? היועמש הקודם. על היועמש הנוכחי. על היועמש הנוכחי. הוא אומר, הוא לא אמין. ואנחנו... הוא לא אמין. עכשיו, אם הוא לא אמין, מה זה בעל פה? אני לא מאמין למי שזה לא בעל פה. לא מאמין. לא, זה בכלל, אנחנו נדון על זה, כי זה בעצם פותח... לא, אבל אני גם לא מאמין. גם אם זה קביל היה, אני לא מאמין לך. אבל בכלל... שנתת, כן, לא מאמין לך. בית המשפט גם אמר, תביאו כתוב, אבל הנה פה, ממש סתירה מהלכת על שתיים. מחד, מנדלבליט אומר, היום, אני נתתי אישור לכל פעולה ופעולה, ומנגד, אומר שי ניצן לפני חודש וחצי, מה פתאום? בכלל לא התעסקנו בזה. התעסקנו בזה הרבה יותר מאוחר, ולכן אין עם זה שום בעיה. מה אתה לומד מזה? סתירה, מיני ובי. טוב, בוא נראה מה יש לנו בתוכנית. הערב בסיפור המרכזי, מות אהוביה סנדה. החובש הגיע ראשון לזירת האירוע, ברעיון ראשון לערוץ 20. משפחת סנדק דורשת מינוי שופט חוקר. 77 יום לבחירות. מיד באולפן יושב ראש ימינה נפתלי בנט על השמועות כי יחבור לגנץ, על ריצה משותפת עם סמוטריץ' ועל הסגר המתקרב. האישור הנעלם. הפרקליטות מסרה לבית המשפט כי ניתן אישור של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט לפתיחה בחקירה נגד נתניהו, אך לא העבירה לבית המשפט תיעוד כתוב. עיתונאות אנטישמית. הגארדיאן הבריטי האשים מתנחלים שקיבלו חיסונים לקורונה על חשבון פלסטינים. בארגון השמאל האמריקאי, J-Street, מיהרו לשתף את הכתבה. הסיפור המרכזי, מתחילים. שוב ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב לך, בועז. בשעות לפני שעה קלה נערכה מסיבת עיתונאים עם הוריו של אהוביה סנדק. בוא נראה קטע משם. אנחנו נשאף ונעשה הכל כדי שתתבצע כאן חקירה אמיתית ורצינית. אנחנו כבר הצלחנו ביכולות עצמאיות לאסוף ראיות
מאוד משמעותיות, שאנחנו בשלב מתקדם מאוד נגיש אותם לגוף החוקר. אנחנו מצפים שחוקר סיבות המוות שימונה בפרשה, ובית המשפט חייב למנות שופט שכזה, ימצא את האשמים של הריגתו, ימצא את האשמים בהריגתו של בהמשך המהדורה, אנחנו נביא פה עדות של חובש. דרמטית, דרמטית מאוד. אני חושב שתשנה הרבה דברים, מה שעכשיו במיוחד לגבי עדויות השוטרים, שזה מתווסף למה שחשפנו אתמול. משנה תמונה, אין ספק בכלל. לגבי טענות החוקרים במחש, לגבי רשת מחש. אבל עכשיו אנחנו בעניין הפוליטי, ותראה מי נמצא איתנו באולפן. נמצא איתנו יושב ראש ימינה, נפתלי בנט, שר הביטחון לשעבר, חבר הכנסת בנט, ערב טוב, מר בנט. ערב טוב, טוב להיות פה, ואם יורשה לי כן להתייחס גם לנושא אהוביה, זכרו לברכה, חייבים פה חקירה חיצונית לחלוטין. זה אירוע שעל פניו חמור מאוד, וחייבים לחקור את זה עד תום. שוחחתי עם אמו, עם הילד סנדק, וזה פשוט נורא, ואנחנו חייבים להבין עד הסוף, בלי כחל וסרק את האירוע הזה. ילד נהרג, ואם יורשה עוד מילה על הדבר הזה, כשהייתי שר חינוך, יזמתי תוכנית שלא הייתה קיימת קודם, ביחס לנוער הגבוהות. כל השנים, אנחנו מדינת חוק וצריך משטרה וחד משמעית, אבל אמרתי, הרי זאת, הילדים האלה הם בסך הכל ילדים עבודים. ובנסיבות, אם הם היו באיזה עיר, אז הם היו על הברזלים או whatever. ויצאנו לתוכנית מדהימה שהצליחה, שאנחנו פעלנו בבתי הספר שהמוקדים שמהם יוצאים. פעלנו ליד היישובים, היו לנו רכזים שהלכו והכירו אותם, לא כמשטרה, אלא כדי לחבר אותם, ורמת הפשיעה ירתה כמעט לאפס. ולצערי הממשלה חדלה את התקציב לגמרי לפני איזה שנה וחצי, זה ככה צריך. באמת יש פה תופעה שהיא קודם כל חינוכית, לכולנו יש ילדים, זה לא באשמת הורים או משהו, יש ילדים שהולכים לכל מיני כיוונים וצריכים את המבוגר שיהיה איתם. אני קורא מפה לממשלה, תחדשו את התוכנית הכל כך חשובה לחיבור וטיפול חינוכי בנוער הגבעות. ובמעבר חד, אנחנו עוברים, ולפני שאנחנו נתחיל לקטע הפוליטי, בואו נלך לקורונה, זה שתיק של כולם. הקורונה, סגר, הממשלה מחליטה להדק את הסגר, מחליטה היה סגר דרדלה, אחרי כל הוויכוחים בתוך הממשלה, בכל זאת כנראה יסגרו בתי הספר. אני מניח שיש לך ביקורת רבה על הממשלה. קודם כל, ההחלטה עצמה על הסגר פה היא בלתי נמנעת. אני כבר הבוקר, כשראיתי את נתוני התחלואה וספציפית את היקף הפריסה של המוטציה הבריטית, זה לא שיש 30 מקרים של מוטציה בריטית, זה בסך הכל דגמו לא המון, כי זה תהליך מאוד מורכב. המוטציה הבריטית מפושטת בכל הארץ. בכל העולם כנראה. לא, במקומות שהצליחו למנוע כניסה. אירופה, אני... אירופה מחוררת, כי אתה יודע, גרמניה יש שם 120 כניסות יבשתיות. לנו יש נטבג אחד, אבל קודם כל נתחיל מהסוף. כרגע אין מנוס מסגר מלא. אני כבר הבוקר קראתי להורים לפני שהם שלחו ללימודים, לא לשלוח. זו פעם ראשונה שאני יותר מחמיר מהממשלה מתחילת האירוע, כי הקצב הוא מסחרר וליבת ההידבקות היא בנוער בבתי הספר, בשונה ממה ששר החינוך אמר שזה לא שם, זה כן שם. ומה שאמרתי לאימא שלי, אני באמת קורא פה לכל הציבור, החזקנו כל כך יפה עד עכשיו, אנחנו לא רוצים שאת תהיה ההרוגה האחרונה. בואו, אנחנו כבר רואים את הסוף עם החיסונים. אז יכולנו לעשות את זה גם בגל הראשון כבר, ולעשות את הסגר, אבל התנגדתם, כולכם התנגדתם לסגר מלא, לא טוב, לשום דבר. אז יכולנו לגמור עם זה אז? לא, לא. לא היינו מגיעים אולי עד היום? פשוט לא נכון. אני הצבעתי בעד הסגר, אבל הסגר היה צריך, בעצם עבד. אני מדבר על המגזר העסקי בעיקר, כל מה שהיה. הסגר עבד, הצליח יפה, ואז הממשלה הייתה אמורה לעשות שורת פעולות, שאחת מהם, ואת כל זה כתבתי כבר בתוכנית ב-29 במרץ, שאחת מהם זה בדיקה לכל מי שנכנס מחול, שיבוא עם אישור 72 שעות מראש, וינחת בארץ בדיקה שנייה, יחכה בבית עד לשלילי, ואז יהיה חופשי. עד הרגע הזה, בעצם אנחנו זעקתי, לא עושים את זה, ואם היו עושים את זה, לא היה נכנס המוטציה הבריטית.
בטח לא בהיקפים האלה. ומי שמשלם את המחיר על זה, זה גם אנשים שמתים... כן, אבל הסגר הוא לא בגלל המוטציה, צריך לומר. הסגר בגלל התחלואה רבה, אין 8,000 שהם עם המוטציה. זה חיבור, המדרון, הזינוק הכל כך תלול, הוא ככל הנראה, קשה מאוד להפריד, ככל הנראה בגלל המוטציה, וזעקנו, אני באמת שואל... אבל אני מקבל את הדברים, אבל אני רוצה גם, אתה יודע, קצת להתנגח. חבר הכנסת בנט, תראה, אתה... ואני קראתי, ואני גם דיברתי איתך בשיחות כאלה, דיברת על החשיבות בקטיעת שרשראות הדבקה, דיברת על החשיבות להעביר את, את, את האחריות למשרד הביטחון. משרד הביטחון קיבל מסוף את האחריות. קראת בוודאי את, את כתבת התחקיר במקור ראשון בשבת האחרונה של יאי קראוס. 500 מיליון שקל הושקעו שם. כישלון מוחלט. אז יכול להיות גם, אתה יודע, אני לא, יכול להיות שיש גם דברים שאתה חשבת, שבתוך המגפה שאפשר לנהל אותה, אבל בסופו של דבר, זה יפה מאוד, אבל היא בסופו של דבר, במקום לנהל, היא מנהלת אותנו. אז זה לא הכרח המציאות. נתניהו זרק אותנו מהממשלה, ועכשיו אני אחראי על, לא, על ניהול לא. המגפה כשאני לא בפנים. אני אחראי על ניהול המגפה כשאני בפנים. אוקיי. וכשהייתי בפנים, הבאתי תוצאות. לא דיבורים, לא סיפורים. נגד מערכת הבריאות שהתנגדה אז לבדיקות, הייתה לה התנגדות אידיאולוגית. הבאתי את My Heritage שהיום מבצעת את רוב הבדיקות. נגד עמדת משרד הבריאות וראש הממשלה, הקמתי את מלוניות הקורונה שעבדו. עכשיו, תראו, יש מדינות שיצאו לפני חצי שנה כבר מהקורונה. למשל, טיוואן. למשל... אבל בטיוואן יש להם, אבל נפתלי, בטיוואן יש אפליקציה שפה אזרחי ישראל לא יסכימו לשים אותה, שעוקרת אחריהם. אז ההבדל ביני לבינך, שישבתי שעות עם טיוואן, עם החבר'ה שם, תבינו, טיוואן היא דמוקרטיה תוססת, צפופה הרבה יותר מאיתנו, ומדינת אי. מדינת אי זה תנאי הכרחי, לא מספיק להצליח, אבל אם אתה מדינת אי עם כניסה אחת, אתה כן יכול להשתלט. בשורה של דברים. לא כשזה כבר... בעצם אנחנו אבל טוחנים מים, אני לא... זה חלב שנשפח. זה חלב שנשפח, אבל בעיניי לא היינו צריכים להגיע לפה, וכרגע יש לנו, הבעיה באמת הכי קשה, זה היום שאחרי נושא אבטלה, אנחנו להערכתי נחצה את 1,000,000 המובטלים עכשיו בסגר הרביעי הזה, או השלישי רביעי, איך שתקראו לזה, וזה האירוע המרכזי שנצטרך, זה לשקם את מקומות הפרנסה, בעיקר של צעירים, ולא רק, אני עומד בערך 300,000-400,000 אנשים שלא ימצאו עבודה בסוף האירוע. אתה לא קונה את התחזית של בנק ישראל, שמדבר על תחזית צמיחה של בין 3.5% ל-6.5% זה אחרי תלוי, הקורונה. קודם כל, אמרת שני מספרים. לא, נכון, כי גם זה אני מצטמח עליהם. תראה, יש ההייטק פורח. זה העולם שממנו אני בא, כי הוא לא עסוק בשוק הישראלי. אבל יש את שאר המדינה. מה שהייתי רוצה לראות ולא קורה, כרגע, אנחנו בחודש ינואר כבר, מדבר, הייתי רוצה לראות מסה של הסבות מקצועיות על בסיס ואוצ'רים ומקומות עבודה, כדי להתכונן לראשון ביולי. אנשים חיים עכשיו באיזה תחושת נוחות, כי הם מקבלים תחלת והבטלה, אבל... אנחנו... טוב, זה אחרי שתוקם ממשלה חדשה, נראה לי שעכשיו לדבר... צריך לומר, אנחנו כנראה ניצא ראשונים בעולם מהסיפור הזה. יכול, לא, תראה, קרו פה גם דברים טובים, ועל זה באמת מילה טובה. על החיסונים באמת מגיע, אבל עכשיו אנחנו רוצים לדבר פוליטיקה. אתמול אתם בעצם ימינה וגדעון סער, תקווה חדשה, חותמים על הסכם עודפים, יש דיווחים על כך שכל ארבעת המפלגות, מה שקרה, שמתנגדות לנתניהו, חותמות בעד, נדמה לי יובל קרני בידיעות אחרונות. ליברמן יחד עם יש עתיד. מה שמתבייש, אפילו לא התקנת את סמוטריץ' על זה. אני שמח מאוד שחתמתי הסכם עודפים. אני מזכיר שנתניהו זרק אותנו מהממשלה והכניס את גנץ, אז שיחתום עם גנץ. אבל שאתה אומר שמח מאוד, מה זה אומר? שזה רק טכני או שזה אמירה פוליטית? הנה, אני אגיד אמירה פוליטית. הקו שלי, הרי אני לא צריך להוכיח את הימניות שלי לאף אחד. שלא יספרו לי כל מיני ימנים פקקטה, יטיפו לי מוסר. כרגע האחריות שלי, כמי שמתכוון להיות ראש הממשלה הבא של ישראל בבחירות האלה, אם הציבור ייתן לי את הכוח, אני... אומר מה שאני מתכוון, אני מתכוון להביא ממשלה משימתית שתטפל בפרנסה, בלחם. עכשיו, צריך להבין, כשאנשים בחרדה קיומית, זה המשימה העיקרית של המנהיג. חבר הכנסת בנט. ומנהיג שבקלות דעת
לא סוגר את הגבולות, מאפשר את הבוקה ומבולקה של מיליון מובטלים בצורה ואם כזאת... ואם העם לא ייתן לך את הכוח, אתה תשב עם נתניהו בממשלה הבאה כדי לרפא את הדברים שאתה מדבר עליהם? תראה, אני אמרתי, אני לא... אתה היחידי הרי שלא אמרת שלא תשב איתו. ואני עומד מאחורי זה. אני בא ומאוד מכבד את הציבור. הציבור יחליט. יש, והכיוון הזה שבאים אנשים ואומרים, אני פוסל את נתניהו, בעיניי זה בזוי, אני לא מקבל את הפסילה הזאת, פסלו פעם אחרונה את בגין, נתניהו לא בן אדם פסול, יש לו זכויות גדולות מאוד, אני חושב שהוא לא הבן אדם שיצליח לאחד את העם, כדי... אבל מה זה לאחד את העם? הרי גם אתה בחלומות הכי ורודים שלך לא תגיע ל-30 מנדטים. אין מצב, נפתלי. ונניח תגיע ל-15, 15, 16 מנדטים. אז אתה תהיה ראש ממשלה, וישב תחתיך מנהיג של מפלגה, שכנראה, אני יודע, נכון להיום, שב על 30, אולי אפילו 30 מנדטים. הרי זה, אתה לא מאמין לזה בעצמך. אני מאוד מאמין... שמה, 15 מנדטים יובילו את כל... אני מתכוון לממשלה כמו ממשלה נוכחית. אני מאמין שאנחנו בתחילת הדרך, אנחנו בתחילת הדרך, ויש היום שני גושים בישראל. יש את גוש רק ביבי, שזה החרדים והליכוד, שמבחינתם הוא אליל כל הדורות. לא יודע, וסמוטריץ'. ויש, מי שירוץ איתי יהיה תחת מה שאני אומר, בסדר? לא רוצים, לא צריך. ויש גוש של שונאי ביבי, מחרימי ביבי. אני בגוש, לא בכיס של אף אחד, אני מקווה ומאמין שהציבור ייתן לי את הכוח. ב-15 מנדטים אני לא אהיה ראש ממשלה. ב-20 כן, אבל צריך, ואני לא פוסל לא אותו ולא אותו. אבל מי כן אתה פוסל? אני... לא, אבל חשוב לדעת, הציבור רוצה לדעת, אתה ימני ואין בכלל מחלוקת על זה. את מי אתה כן פוסל? אתה עם ארץ תקשיב? אני אגיד ככה, אני לא אכנס לשותפות עם אף אחד שנתניהו לא היה נכנס איתו לשותפות. זאת אומרת, אתה ייכנס לשותפות כמעט עם... אני לא ייכנס עם אף מפלגה שנתניהו לא היה מוכן להיכנס בשביל להיות ראש ממשלה. אבל אני בכל זאת חוזר איתך לפוליטיקה. תראה, אתה היית, מה שקרה, הסוס המוביל במרוץ, עד לפני חודש. ואז שר נכנס לתמונה, והמנדטים שחנו אצלך, שכולנו בעצם, חלקם היו מנדטים בכחול לבן, עברו אליך, עברו לשר. אתה ושר מתמודדים בעצם על אותו מאגר, על אותם קולות. לא. כי לא? אני אסביר למה, אני המטרה שלי היא כל הזמן מהות, מהות, מהות. באמת, מה עשיתי היום? הייתי בראשון לציון, פתרתי לאנשים בעיות. זה מה שאני, לא חיכיתי לבחירות, אני עושה את זה מאז שנתניהו זרק אותנו לאופוזיציה ופרק את גוש הימין. ואני אמשיך לעשות את הדבר הזה. כל השאר הם באיזו אובססיה של רק ביבי, רק לא ביבי. זאת שאלה מכובדת מאוד, זאת לא השאלה. אבל יש עוד אובססיה, אני חייב לומר לך. יש אובססיה של כל העם נגד מערכת המשפט. והעם בא להצביע, הוסיף 3 מנדטים לליכוד בבחירות האחרונות, בגלל כתב האישום, כולנו יודעים את זה. זאת אומרת, ואמרת, אנחנו רצון העם. רצון העם זה לטפל במערכת המשפט. זה לא דבר שצריך לטפל בו דבר ראשון? לא, הדבר הראשון קודם כל... חוץ מהקורונה. שנייה, לא, הדבר הראשון זה פרנסה, וכדי לעשות את זה יש גם דברים שצריך למשילות. חלק מהדברים שקרו בקורונה היא כי ידי הממשלה היו קשורות. הליכוד בוודאי לא יוכל לטפל במערכת המשפט. מה שנתניהו לא עשה מאז 96, הוא, מה זה, 25 שנה כמעט, הוא לא יעשה כבר. הוא לא יעשה. הוא לא רצה כל השנים, ועכשיו הוא כבר לא יכול, בגלל רק אנחנו יכולים לטפל. והיחידה שהגיעה ולפחות התחילה לעשות וקרתה ברית עם לשכת עורכי דין ושברה את מונופול השופטים במינוי שופטים, זאת הילד שקל. אבל כל הפקליטות המשיכה להתנהל. הלו, מי? תראה, אני שואת לך שאלה. לא, שנייה. אני רוצה להגיד פעם אחת ולתמיד. נתניהו בלם כל רפורמה משפטית שאי פעם הייתה, התגאה בזה, ממשיך להתגאות בזה, שלא יספר לנו כלום. מי שמינה את דינה זילבר זה נתניהו. מי שמינה את מנדלבליט, זה נתניהו. מי שהתחנף לברק נו, בייניש, ואמר, אוי, אנחנו כל כך, אל תדאגי, אנחנו ניירד כל דבר, זה נתניהו. הוא לא יוכל לדבר. אז המינויים שאתה מדבר עליהם עכשיו, אתה אומר שלא היו צריכים למנות אותם? וגם עכשיו, אוחנה שמתגאה, כאילו, מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא מינה את מנדלבליט להיות תובע ממלא מקום. לא, הוא מינה את דן, לא נתנו לו להתנהל. לא נתנו לו. לקחו לו, זה בדיוק עכשיו עצמא. זה הבדל. אבל על זה אנחנו מדברים. תקשיב, אתם לחבורת תירוצים. נפתלי, לא שום תירוצים. חבר'ה שלא יודעים להזיז אף ממקום למקום, שלא יספרו לי סיפורים. אני אספר לך סיפור רגע, בוא תשפר רגע. כשאני הייתי יו"ר השכלה גבוהה, אני בחרתי למנות אדם עם צביון מאוד מאוד שונה. ואז החליטו להתפטר מהמל"ג. ואתם יודעים מה עשיתי? קיבלתי את התפטרותם ומיניתי למשל את האוזר, למשל, כן, הוא בינתיים הלך לכל מיני,
אז אני לא פוחד. אני לא כמו נפתלי. אז מה כן תעשו? נפתלי. יש לי הרבה הערכה. נפתלי, ברבורון. רגע, תן לי שאלה, אתה יודע. אני אשלים רק את המשפט. נתניהו לא נקף אצבע, והיום הוא כבר לא יכול לנקוף אצבע. ליבי ליבי על כל האירוע הזה. אז בעצם אתה אומר לי דבר כזה. מי שיודע להזיז זה רק נפתלי. יכול להיות שאתם יודעים רק להזיז. אני ראיתי, אני שמעתי את הילד שקד אומרת כמה פעמים שהיא סומכת על יושרם של מנדלבליט, שי ניצן ועל יד בן ארי. מי מינה אותם? מה הקשר? אבל היא הייתה שרת המשפטים. לא, לא, לא. אבל תן לי לשאול שאלה. תשמע, תשמע מה ההבדל. לא, לא, אני עכשיו משפט כי אתה שאלת. בדיוק אמרת, אבל הם אומרים והיא אומרת. במילים אין כמו okay. הליכוד, בביצועים רק אנחנו. נפתלי, מילים אלופים, אנחנו... הוא משחרר מחבלים, הוא... היית חלק בחלק מהממשלות האלה, מה אתה רוצה? לא, אני הצבעתי נגד. בסדר, זה קל בעד. מאוד להצביע נגד לא שהממשלה מקבלת את ההחלטה. לא קל מאוד, ממש לא קל כשאתה עומדים לפטר אותך. מי עצר את הפעימה השלישית של ג'ון קרי, וביבי כמעט פיטר אותי? אני עמדתי מולו. אל תספרו לי עכשיו על הימניות, הפתאום, המילים היפות האלה. שמעתי על המילים. מפלגת מילים ריקות. בסדר. ומפלגת המילים הריקות הביאה ארבעה, לפחות הביא כמה וכמה הישגים בשנים האחרונות. זה נכון. ועומד מול מערכה. מה שמגיע, מגיע. וחבר הכנסת נבנט, הוא עומד מול מערכה שמעולם אף ראש ממשלה לא עמד מולה, שכל מערכת המשפט מולו. הרי אני, אתה אמרת בעצמך, לפני איזה שבוע, שיש פה רדיפה משפטית. אני אגיד לך יותר מזה. בעיניי זה אחד האירועים הגדולים בהיסטוריה של מדינת ישראל. איך אתם יכולים לעמוד מנגד שאתם רואים רק היום שמנדלבליט ממציא אישורים בעל פה? הרי זה אירוע, אתה יודע, אני בא ואומר, תקפו אותו כמה אתם עושים. אני אגיד לך, פשוט בושה וחרפה. אני אגיד לך. לא בכי, זה יכול לקרות לכל שר ולכל חבר כנסת. אז תקשיב, איך אתה יכול לעמוד מנגד כשיש מאות אלפי מובטלים בחוץ והוא בחוסר טיפול, פשוט ביזיון, חוסר אכפתיות, לא דואג בחודשי אפריל, מאי, יוני, הוא זרק את התוכנית שהוא ידע שהיא טובה, רק בגלל שזה הגיע מבנט, איך אתם יכולים לעמוד מנגד? זה מנהיג שלא דאג ללחם של האזרחים, זאת בושה וחרפה, מגיע לו המון זכויות, אבל תקשיבו אותו, ואתם יודעים, ושניכם יודעים יפה מאוד, שהסיבה היחידה שהוא לא העביר את האחריות, כשאני רציתי לקחת את האחריות, והייתי מוכן, וכולם ברחו מהתפקיד של שר הבריאות, ואני באתי ואמרתי, הנני, רק בגלל פוליטיקה קטנה, אתה יודע את זה, ואתה יודע. על זה, ועל העם שלי שרעב, אבל לפני זה הוא נתן לך תפקיד שר הביטחון, זה לא שהוא לא נתן לך. לא, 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 לא. אחר כך, שקמה ממשלה, מה אני רציתי, לא נכון. זה שקר ואתה יודע. אני ביקשתי שר בריאות ועוד שר לסמוטריץ' ועוד יושב ראש ועדה. אף אחד לא רצה את הבריאות. זאת אומרת, אתה לא מסוגל לשבת איתו. ברמת כזאת, ברמת תיאור מודדית כזו. אני, תראו, אני פה מנסה לשכנע את הצופים שהוא עשה הרבה דברים טובים. מה שהוא עשה בשנה האחרונה זה התנהלות שפשוט הוא לא, הוא שם באמת שיקולים קטנוניים מעל טובת האזרחים. הוא לא היה צריך להקים את ממשלת האחדות הזאת? הוא היה צריך להקים את ממשלת האחדות. למה לא הצטרף? אני תמכתי... אפילו הייתם הייתם באים ואומרים, תצטרף עם שר אחד. לא, הוא רצה למוח. אז לך אתה תצטרף. אני לא מצטרף, אני לא פוליטיקאי, אני פה. אני לא בא, בדיוק, כי אני לא בא בשביל ג'וב. אני באתי לקחת את מה שאף אחד לא רצה. אבל הוא פחד שחלילה בנט יקבל קרדיט. אז זו בושה וחרפה. אם אתה שם שיקולי יוקרה וקרדיט ואיך אתה מרגיש, הרי כמה חצץ אני אוכל ממנו. אתה יודע את זה. נכון, אני לא אוכל שלא. ממנו חצץ, אבל... אבל גם כמה אחד אבל... אתה חצץ. לא, לא אני יש הבדל מאוד גדול. כי אני מעולם, מעולם, לא הייתי שולח מישהו לטנף על אבא שלו או על אשתו. בושה וחרפה. אוקיי. בושה וחרפה. אבל... על מה אני נלחמתי? על עקרונות. אף פעם לא נלחמתי בצורה המכוערת שהוא עשה. אני שם את הדברים האלה בצד, אני בולע ובולע. לא אכפת לי, אתה יודע למה? כי אכפת לי מהעם. רק אכפת לי מהעם. ולמה כל השנים המלצתי עליו? כי חשבתי שהוא היה הכי טוב למדינת ישראל, למרות שהוא מתנהג אליי בצורה מבזה. זאת אומרת, גם ברגע... עכשיו תמליץ עליו במידע לא, והוא מקבל... לא, אני לא אמליץ על נתניהו. אנחנו נמליץ על נפתלי בנט לראשות הממשלה. גם אם זאת תהיה מפלגה הכי גדולה, עם ההתכנות להקים ממשלה. לא משנה, אנחנו לא נמליץ על נתניהו, לא נמליץ על אף מפלגה אחרת, עלינו, הגיע הזמן. יותר גדול ממך. אנחנו נמליץ על ימינה ועל נפתלי בנט, נקודה, כי אני מתכוון להתייצב, לומר לעם הזה, הנני,
אני בא לדאוג, להחזיר את הלחם, להחזיר את הכבוד, לשקם את הבריאות, וגם לטפל במערכת המשפט, לא כמו הדברנים ש-25 שנה לא נטפו אצבע, אנחנו יודעים לעבוד. חבר הכנסת, נפתלי בנט, יושב ראש ימינה, תודה רבה שבאת לאולפנה. תודה רבה. בחיוך, זה מה שעושה, תמיד. ניזלנו ברעיון. תראה, אני אוהב אתכם, אז זה... לא, בסדר, בסדר. אנחנו אוהבים את כולם, עם ישראל, עם קטן. אנחנו בעד עם ישראל, עם ישראל חי, תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. ועכשיו אנחנו... מה, אתה רואה כמה... אני... אתה חביבי, יוצאת, אני יושב בצד, אני מבסוט. אתה יודע למה אני מזיע? כי סגרת לי את המזגן. אני לא יודע איפה המסגן פה בכלל. אני סגרתי לך. תשמע, טוב, דברים מעניינים. עכשיו, לפרשננו המשפטי, יעקב ברדוגו מהבימה. שלום, יעקב, שמעת את הרעיון. לא מהבימה. לא מהבימה. מהבימה אחרת. מהבית, מהספרייה. כן. שלום, יעקב. כן, והצטרף אלינו לאחרונה גם. המשפטי. המשפטי. כן, דבר איתנו, שמעת את הרעיון. מהלייביו. התרשמות ראשונה שלך מהרעיון הלוחמני. ערב טוב לשניכם. ערב טוב? ערב טוב. כן, שמעת את חבר הכנסת בנט, התרשמותך. האמת שאני מופתע מאוד מאוד מהרעיון הזה. אני באמת מופתע מאוד מהרעיון הזה. כן. שומעים אותך. אני מופתע מאוד מהרעיון הזה, ואני מופתע לרעה. נפתלי בנט כמעט באובדן השתונות אצלכם באולפן. המושג... אתם שומעים אותי? כן, שומעים, שומעים, כן. דבר. המושגים שהוא השתמש בהם, המושגים האישיים, שהוא לקח את זה למקום שבו נתניהו לפני כמה וכמה שנים, הוא שכח שהוא נכנס לכמה וכמה ממשלות מאז פנימה. אני לא מכיר את נפתלי בנט בסגנון הזה, זה סוג של היסטריה. נפתלי בנט כמעט נותן גט קריטות לבצלאל סמוטריץ' ולציונות הדתית, כפי שהוא רואה אותה עכשיו, הוא כנראה בטוח בזה שאורבך, ניר אורבך, יבחר ליושב ראש הבית היהודי, ועל ידי כך הוא יוכל ללבוש איזושהי סמלה ולבוא לציונות הדתית ולהגיד, הנה אני מייצג אתכם. לצערי, הציונות הדתית צריכה להבין שהחתימה אתמול של נפתלי בנט עם גדעון סער, שמה אותו בקט לא נתניהו. הסיפור שהוא מספר היום הוא סיפור שצריך להדאיג מאוד מאוד את הציונות הדתית, והציונות הדתית צריכה לחשוב, לא הופעה טובה של נפתלי בנט, כמעט גט קריטות לבצלאל סמוטריץ', ובעצם איזושהי צורה שהוא משתמש בציונות הדתית, אבל הוא חוזר בדיוק למה שהיה ערב הקמת הימין החדש, והתוצאה הייתה כמעט... בוא נגיד, אובדן, לא כמעט, אלא אובדן שלטון הימין, נפתלי בנט בערב רע מאוד. אבל אחרי שאמרנו את כל זה, שאלנו אותו האם הוא ימליץ על שר, הוא אמר שהוא לא ימליץ על שר אלא על עצמו. ואני טועה, במידה ובאמת, הליכוד יביא מעל 30 מנדטים. הרי גם הוא, זה בסופו של דבר, האם אתה חושב שהם יהיו מסוגלים לבוא ולומר, למרות ה-30 מנדטים של הליכוד, אנחנו נעשה פה, נאסוף מהגורן, מן היקב, ונמליץ על, נניח, על מישהו עם 15 מנדטים, 14 מנדטים, לראשות ממשלה? מה שלפני הבחירות זה לא מה שאחרי הבחירות. אין ספק שאם התוצאה תהיה סביב המנדטים שהיום יש לימינה, נפתלי בנט יכריע, כי להכתיר את גדעון סער כראש ממשלה, זה סוף החלום שלו להיות ראש ממשלה. אבל המעשים שעושה כרגע נפתלי בנט, הם מעשים שמבחינת גוש הימין הם מאוד מאוד חמורים. כשהוא חותם עם גדעון סער, הוא בעצם מעביר מנדט שלם לקט לא נתניהו. אנחנו יודעים שבין 58 ל-59 ל-60 יש משמעות מאוד גדולה, ופה נפתלי בנט נוקט בפעולה שכזו, ופשוט מעביר מנדט. עכשיו, מה יקרה אחרי הבחירות? אלוהים גדול. אבל אנחנו גם למדנו שאפילו בני גנץ עם 15, עם 17 מנדטים שלו, לא קיבל לגיטימציה להניג את מדינת ישראל. חלק גדול מההתרסקות של הממשלה הפריטטית היא חוסר הלגיטימציה של הכוח של בני גנץ. כנ"ל זה יהיה לכל מפלגה בסדר גודל הזה.
זה לא מדאיג אותי. יום אחרי הבחירות לא מדאיג אותי, מדאיג אותי הפעולות שקורות לציונות הדתית עכשיו, הזריקה של בצלאל סמוטריץ' והחתימה של נפתלי בנט עם גדעון סער. יעקב ברדוגו, עכשיו שלום, פרשן ערוץ 20, תודה רבה לך על הדברים וערב טוב. חייב לומר לך, רגע לפני שנצא להפסקה, הראל, ים בתגובות יש על הרעיון הזה עם בנט, ורבים כותבים, לא זוכרים אותו ככה. מיד אחרי הפרסומות אנחנו רוצים להזכיר, אל תפספסו, אנחנו מביאים פה עדויות חדשות, טריות, מהשטח, מהרגע, ממש רגעים ספורים אחר התאונה, לטעמי, העדויות האלה ישנו ואולי יחייבו את, את, את הממשלה להורות על הקמת ועדת חקירה חיצונית. פרסומות ונשוב. חזרנו, ערב טוב צופות וצופים, וכאמור, אנחנו מספרים כרגע, אנחנו מביאים כרגע עדות ראשונה של אדם שהגיע, בעצם החובש הראשון שמגיע לזירה באותו יום נורא בו נהרג, אהוביה סנדק, זכרו לברכה. שלום לנתנאל אילוז. אהלן, אהלן. ושלום לעיינה אילוז, את רעייתו והיית איתו ברכב. עכשיו, בואו נסדר את זה בכרוניקה, ממש פרט פרט. איך... איפה אתה נמצא כשאתה מגיע לשם? כלומר, מה קורה? מה אתה רואה? אני נוסע עם אשתי לירושלים על הכביש, ואז אני מקבל את הדיווח בעצם של תאונת דרכים בעלייה לבעל חצור. אנחנו מגיעים, אז אני יוצא לאירוע, מדווח, מגיעים לאירוע, ומה שאני רואה זה משהו שאני לא רגיל. בדרך כלל, במיוחד אם אני בא ראשון לאירוע, יש צעקות, בלגן, פצועים, יופי, הגעתם, לפעמים צועקים עלינו, כמה זמן לקח לכם להגיע, כמה זמן זה. פה אני מגיע, זירה שקטה, אוטו, נימח, כן. אתה חובש לבד, אתה לבד בשטח. אני לבד, לבד, הגעתי ראשון. יוצא עם התיק, לבד. אני מגיע, אני רואה זירה שקטה, אנשים, אני רואה, אני קולט כאילו משטרה ושתי אנשים אזוקים. כן. שתי פצועים אזוקים, מאחורי הגב. אזוקים, כלומר, מאחורי הגב, עם ידיים מאחורי הגב. כן. ועוד שתיים בתוך הרכב אזוקים. אני ניגש לפצועים, עושה כזה סקירה מיידית מי הפצוע הכי קשה, כי אני הולך לטפל בו. אני מגיע, עכשיו אני מבקש מהימר, אם אפשר... הפצוע הכי קשה זה אהוביה? לא. לא. לא, אהוביה לא ראינו אותו. אוקיי. באותו רגע. הפצוע הכי קשה זה פריים, גוזלן. כן. מה זה פצוע קשה? מה... ברמת השטח אין לנו סיטי, אין לנו שום דבר מבית חולים. לא, אבל מה אתה מזהה שהוא סובל? פגיעת ראש. סחרחורת, בלבול, הוא לא יודע כלום, הוא לא זוכר כלום. פגיעת ראש. אני מגיע, אני מבקש מהימר, אפשר להוציא לו את האזיקים מאחורה לקדימה, כדי שאני אוכל לקחת מדדים. הוא מסתכל עליי והוא לא... שזה דבר שאתה חייב לעשות. חייב, לקחת מדדים. דופק, לחץ דם, כל הדברים. כן, לראות את מצבו של הפצוע. כן, במקרה, ויש לו פגיעה בתוך הבטן, התפוצצו עורקים, עניינים, ואז המדדים הם אלו שנותנים את האינדיקציה. לא יכולתי לקחת, שמתי לו, ניסיתי לשים סיטואציה, זה ממכשיר שמודד את החמצן למדם, לא הצלחתי, לא קיבל או כלום, כנראה היה הזוק יותר מדי מעודק, אני לא יודע. המשכתי, הבנתי שאין לי מי לדבר, אני ממשיך כמו מכונה, כי יש כאילו, יש כמה פצועים. אני ממשיך לטפל בו מה שאני יכול, אם זה לחטות לו את הפגיעה פה בראש, ולשני היה לו גם פגיעה מדממת. אוקיי, מגיעים, מצטרף עוד חובש, והצוות אמבולנס מגיע. עד לצוות אמבולנס, אף אחד לא עזר לך מהשוטרים? לטפל, אף אחד. רואים אותך מטפל בפצועים? אני מגיע לזירה, אני רואה את ארבעה או חמישה, לא זוכר כמה היו שם, אבל כולם בטלפונים מדברים וזה, אני ניגש כאילו... והפצועים שורבים בשטח. שני פצועים בשטח ושני פצועים ברכב. כן. אוקיי, אני מגיע אמבולנס של צוות כוכב השחר, אנחנו מתחילים לדבר, מתחילים לטפל, מורידים לוח גב וזה, אוקיי, סבבה, זה תהליך של כל הטיפול הזה, זה בעצם 10 דקות בערך, כי זה היה קצת מסובך. באיזשהו שלב שמנו לו צווארון והכל כדי להעלות אותו לאלונקה, ואז ביקשנו מהימרני כל פעם, כאילו, הפעם אתה יכול להוזיז את האזיקים מאחורה לקדימה, כי אנחנו צריכים לקבע אותו לאלונקה ולהעלות אותו, ופה הוא הסכים, פה הוא שחרר את האזיקים, העביר לו אותם לקדימה, לא שחרר. אוקיי, השכבנו אותו, קיבלנו אותו, כל מה שצריך, הייתי עם עוד חובש אחד ועוד חובשת, וכל השאר היו עסוקים בשאר הפצועים. אנחנו מבקשים, מי שיכול לעזור לנו צריך 4 אנשים מכל צד, להרים את הפצוע שלא יזוז לתוך האמבולנס. מי שיכול לעזור לנו, אתם יכולים, זה לא עניין אותי עכשיו מי עומד לצד, כאילו אני צריך שמישהו יעזור. הם מסתכלים בסוג של גיחוך כזה, אני כאילו, יש לי תמונה בראש שעומד מעליי ככה, כאילו, וככה, מסתכל עליי כזה, ככה, אני...
תמשיך לטפל, הכל טוב. אנחנו צועקים, אני ועוד חובש, מישהו יכול לעזור, ואז הגיע שוטר כחול של משטרת ישראל, וחייל שהיה איתו באוטו. כל זה אחרי כמה זמן בערך? כל זה אחרי, תשמע, זה נראה לך ברמה של השטר, זה נראה הרבה זמן, אני מעריך שכמה, אני מעריך שלא יותר מחצי דקה. כלומר, זה בניגוד לעדות ששמענו, שפורסמה במעריב בשבת האחרונה. חד לכל משמעית. כלומר, העדות שהביא, שניתנה לקלמן ליבסקינד, העדות השוטר, פה אתם רואים, הם לא עזרו, הם לא סייעו, הם בעצם עומדים מהצד בזמן שאתם, כן. בזמן שאתם מטפלים בפצועים, אף אחד לא משית עזרה. לא רק שהם לא עזרו, היה שם עוד חובש, יותר מבוקר, שביקש כמה וכמה פעמים, הם היו צריכים לחלץ את אחד הנערים מתוך הרכב, שהם חילצו אותו, הנער כבר היה זוק בידיים, וככה הם עומדים שם ומבקשים, מי יכול לעזור לנו? מי יכול לעזור לנו לפנות אותו? אנחנו צריכים עזרה. ומסתובבים שם ימרניקים שלא עושים כלום, כאילו הם פשוט היו מסביב לרכב. איפה בכל השלב הזה הסיפור של האהוביה? איך אתם מזהים אותו? מתי אתם יודעים בכלל שיש עוד... האהוביה לא ידענו. אנחנו פינינו את הפצועים, העלינו אותם לאמבולנסים, ובשלב הזה אני כבר נסעתי. אז יכול להיות שאומרת המשטרה צודקת, שאותם אנשים לא אמרו, היה עוד אחד איתנו ברכב? כלומר, אם היו אומרים לך באותו רגע שהייתם עוד, היית מחפש אותו, לא? חד משמעית. אני לא יודע, אני הייתי עסוק. אתה יודע, באותה מידה שבאים... לא, גם הפצועים אולי לא אמרו. אני הייתי עסוק בלטפל, אני לא שמעתי, אני לא... בדיוק, אני בא ואומר כזה, צריך להיות מספיק הוגנים. ובהוגנות, כמו שאמרנו עכשיו, לגבי העובדה שהשוטרים עומדים מהצד, גם מספרים סיפור אחר מהמציאות. גם פה, מישהו לא אמר, אני מניח... כולל הפצועים. אתה דיברת, אחד הפצועים אמר לך... אני לא דיברתי איתם על זה, אני הייתי עסוק בלטפל באנשים, אני לא שאלתי, לא היה לי זמן. הם לא דיברו בכלל אחד על השני, הם לא דיברו, על כל אחד מהם... תקשיב, כל אחד... זאת אומרת שהם חשבו שהוא גם עזוק. לא, תקשיב, כל אחד, הם היו פגיעות רואים, סחרחורת, חלקם לא זכו מה הם... הם לא זכו בכלל את הרגע של התאונה. ושניים בחלק, ועל כל אחד מהם עומד ימרני, כאילו שוטר ימר. ואתה בעצמך, הרי שתקת, לא דיבה, מה קרה? אני מטפל. לא, בסדר, אני אשאל אותך, מה גורם לך לצאת עכשיו ולרצות לתת את הסיפור הזה? הרי יזמנו, אם אתה, מניח שמחש גם כן יזמנו אותך בסופו דבר לחקירה. אין בעיה, שאני ראיתי את הכתבה, של קלמן ליבס במעריב, ואמרתי שוואלה, זה לא היה ככה, אני צריך, זה זיעזע אותי ש... הם הציגו מציאות אחרת לגמרי מהאירוע. ואני... זאת אומרת, השוטר שנתן עדות, כן? שיקר? כן, שיקר, רד משמעית. הוא לא נתן לי, הוא לא עזר לנו, הוא לא כלום. כן? הם לא נתנו, בעצם אתה אומר, אחרי התאונה, מי שנותן את הטיפול זה אתם, והשוטרים עומדים מהצד. לא רק זאת, הם גם, לפחות בחלק מהמקרים, מסרבים להעביר את האיזוק לקדימה, כדי שתוכלו לבצע פעולות... יותר מזה, שוטר לא עובר איזה הדרכת מהר, עזרה ראשונה, משהו בסיסי. לכל בן אדם בתיק, באוטו יש תיק עזרה ראשונה בסיסי, זה חלק מהחוק. כאילו, הם... בחיית רבק, הגעתם, כאילו, עזגתם את הפצועים, לאכלתם לטפל בהם, להתחיל לזהות. שאלה, האם היה לך התעכלות קודמת עם השוטרים הללו? כי בטח הם יגידו, אוקיי, הבחור הזה, רואים אותך, אתה... חפש אותנו, כן. הגזומבות, את הכל, את כל ה... תקשיב, אני גר באזור הזה, אני גר בגזרה הזאת, אנחנו, כן, זה, יש שם מחסומים שלהם, יש להם כל מיני, זה, היכרות איתם ככה, אחד על אחד, לא ממש היה לי. אבל כן, יש אירועים שרואים אותם, כי הם נוכחים בשטח, הם, זה, סופו של דבר, זה, הם עושים את כל ה... עיינה, מה התרשת, הוא בשטח, מה כל הזמן את? מה את נמצאת איתו בשטח עצמו, נמצאת במכונית? בהתחלה הייתי במכונית שהגענו. באיזשהו שלב אני קולטת שככה הוא מטפל לבד, ואחרי כמה דקות הגיע אמבולנס ראשון, אחריו הגיע משטרה עם חייל, ואני רואה אותם מתחילים לטפל, ואני רואה שהרכב מעוך ממש, וכשקלטתי שהחבר'ה הזוקים, יצאתי החוצה וצילמתי. הוצאתי את המצלמה וצילמתי. כן. זה בעצם כל התמונות שאתם רואים. זהו, כשבעצם... אז מה הרגשתם, שמפקירים? אני לא יודעת אם להגיד מפקירים, אבל אני, הזעזוע העמוק שלי היה לשמוע את החובשים. הוא, אם אמרת מסומן וזה בסדר, הוא עם פאות, היה שם גם חובשים בלי פאות שביקשו עזרה, כאילו...
ולא נתנו עזרה. ולא. ואת עומדת על כך. כלומר, אם יזמנו אותך לתת עדות במחה... חד משמעית, אני גם יכולה להגיד לך איפה כל אחד עמד שם בזמן שביקשו עזרה והשוטרים... זה מספיק, מספיק חמוד. אני לא בא ו... אתה יודע שאני לא מקל ראש באלימות. זה מתחבר לחשיפה שלך. ולא מקל ראש. אם סעד, אז זה מתחבר הכל. ולא מקל ראש בזריקת, בהשלכת אבנים אם היו וכו'. אבל אתה מצפה שאחרי תאונה כזאת, גם אם היא נעשתה, לא בזדון, בטעות. אתה מצפה ממשטרת ישראל, גם אם מדובר בעבריינים, גם אם מדובר במחבלים, כן? אני מזכיר לך שאדם, אתה צריך להגיש עזרה. על פי חוק. על פי חוק. על פי ואם חוק. הדבר הזה לא נעשה, ואם הם צודקים, אני מציע למחש לזמן את הסוג. עוד היו, אני אגיד לך על במשפט אחד, עוד הם היו צריכים לטפל עוד לפני שהוא הגיע. זה החוק. זה, תשמע, מה לעשות? בעיניי זה מזעזע. אני מאוד מודה לכם. תודה רבה לכם, תודה. אני מאוד מודה לך, נתנאל אילוז ועיינה אילוז שבאתם לאולפנים. כן, ואני צריך רק לומר שבעוד זמן קצר, מיד אחרינו, שידור ישיר של ההילולה הגדולה של כיסא רחמים. צא להפסקה. ומיד אחרי זה, האישורים של מנדלבליט, שלא ניתנו, בעל פה. ועכשיו בעניין האישור שניתן בעל פה לדברי היועץ המשפטי לממשלה אביחי דוקטור מנדלבליט, ולצורך הדיון אנחנו הכנו פה דבר מיוחד, עשינו פה איחוד מרגש של בוגרי חורב, אחד באולפן בירושלים באותה כיתה, זה יוסי פוקס שלנו, עורך דין יוסי פוקס, ובאולפן בתל אביב, מי שגם למד בחורב באותה כיתה, עורך דין דוד פורר, בכיר לשעבר בפרקליטות המדינה, אז ערב טוב אדוני. אם כן, בית משפט... ערב טוב. ערב טוב, עורך דין פורר, בית המשפט ביקש מהפרקליטות להביא הסמכתה, לא אמירות באלמה והיתרים בעל פה. והנה הפרקליטות בעצם באה ואומרת, היא מביאה היתר בעל פה, היא לא מביאה, היא לא מביאה מסמך כתוב חתום. יש דברים שהם שחור ולבן. בית המשפט נותן הוראה, הפרקליטות צריכה לקיים אותה. זה לא נתון ל... שיקול דעת של הפרקליטות. בית המשפט נתן לפרקליטות הוראה מפורשת. תביא את האישורים שהיועץ נתן בפורמט שבו הם ניתנו. אין לפרקליטות שיקול דעת אם לקיים את ההחלטה או לא. מה עשתה הפרקליטות? התחכמה. היא לא הביאה את האישורים בפורמט שבו הם ניתנו בזמנו, אלא הכינה מזכר חדש של היועץ המשפטי לממשלה, שבו הוא מתעד היום את האישורים שלטענתו הוא נתן בעבר. זאת הפרה של ההחלטה של בית המשפט. ולטעמך בית המשפט יקבל אותה, כי הוא גם נותן, הוא גם, זה לא תצעיר, זה מזכר. כלומר, אין פה... חד משמעית. אם בית המשפט לוקח את עצמו ברצינות, הוא צריך לזרוק את הפרקליטות מכל המדרגות בנושא הזה, והוא צריך להגיד להם אחד משני דברים. או שתביאו את האישורים המקוריים שבהם ניתנו האישורים, או שמנדלבליט יבוא להעיד. אין דרך אחרת להוכיח את ההסכמה של היועץ המשפטי שניתנה בזמן אמת, למהלכי החקירה נגד ראש הממשלה. יש רק שתי דרכים להוכיח את זה. או בתרשומת מזמן אמת, שאז זה חריג לכלל שמאפשר הבאת עדות שמיעה לבית המשפט, או שהבן אדם שההסכמה האישית שלו נדרשת, שהוא יבוא לבית המשפט להעיד על כך שהוא נתן הסכמה. אז זה בעצם עורך דין פורר, זה אותו דבר כמו שעשו עם הסיפור הקודם, זה אינדיקציות לכך שנעשו, שקיבלו אישור מהיועמ"ש. אין פה משהו אחר, אין הוכחות. אז יש שתי דרכים להוכיח שהייתה הסכמה של היועץ. זה הסכמה של אדם אחד ספציפי. אדם אחר לא יכול להעיד על זה. רק היועץ יכול להעיד אם הוא הסכים או לא. והעדות הזאת יכולה להינתן באחת משתי דרכים מאוד פשוטה. או תרשום את מזמן אמת, שאז מקבלים אותה כראיה לאמיתות התוכן, כי זה נרשם ככה בזמן אמת, או שהוא יצטרך לבוא בעצמו להעיד. מה שהפרקליטות עשתה היום זה א', הפרה של ההוראה של בית המשפט, ובית לדעתי היא מתקדמת בצעדי ענק לזה שהיא תגרום לכך שמנדלבליט יצטרך לבוא להעיד בבית המשפט. כי ברור, כי הרי ברור שבית המשפט לא... ברור שהדברים האלה מתנהלים, אבל הם יוצרים עוד ועוד כרסום, עורך דין פוקס, עוד ועוד כרסום בהליך, באותו הליך משפטי. ואני טועה, אבל למשהו, ואחר כך אני אשאל גם אותך, עורך דין פורר, לגבי עניין מאוד מאוד פעות, בתי המשפט מקפידים על דרישה לאישורים בכתב, לאירועים כאלה. אנחנו מדברים על חוק יסוד, שאתה חוקר ראש ממשלה במיוחד, שאתה מבצע מעקבים אחר בנו וכו', וכל הסביבה הקרובה שלו, והוצאת צווי הזנה, אתה מצפה שיהיה פה אישור כתוב. יתרה מזאת, מקובל שהגנה תנצל לקונה בחוק, למשל, כדי לייצר הגנה טובה יותר עבור הקליינט שלה. אממה,
פה מדובר בתביעה, ביועץ המשפטי לממשלה, מה הוא בעצם בא ואומר? יש לקונה בחוק שאני לא חייב לתת אישור בכתב, אז עכשיו אני אומר שנתתי אישורים בעל פה? בוא, אני חדד בעניין הזה שתי נקודות חשובות. קודם כל, אין שום לקונה בחוק. הפסיקה עשתה גזירה שווה בין שני חוקי יסוד, חוק יסוד הממשלה וחוק יסוד השפיטה. בשני המקרים צריך הסכמה של היועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה פלילית, כמו נגד ראש ממשלה, נגד שופט. בהתאם למשפט המנהלי ולכל הפסיקה, הדבר הזה חייב להינתן בכתב, אני אסביר מדוע. כי החלטה כזאת חייבת להיות מנומקת. ואי אפשר לנמק החלטה בעל פה, איפה הנימוקים? אתה לא יכול אחרי זה לתקוף אותם בערכאות. מה שקורה כאן, זה שאין תקדים אגב, שאישור יועץ לפתיחה בחקירה נגד שופטים, אין תקדים שלא נעשה בכתב ובצורה מנומקת. זאת אומרת, אני גם, אולי בניגוד למה שעורך דין פורר אומר, חושב שגם לא ניתן להסתפק בתצהיר היום של היועץ המשפטי, זה לא יעמוד בתנאים של הפסיקה. אבל אני רוצה להוסיף עוד דבר, אחד ברשותך, בועז, דבר אחד. מדוע היועץ מוכן למתוח את החבל עד כדי כך ולהפר החלטה שיפוטית של בית משפט, וזה נוגע לדברים שדיברנו עליהם פה בערוץ 20 לא פעם. אם הוא יחשוף את התרשומות הפנימיות לגבי מועדי האישורים, יתברר שפתיחות החקירה לא נעשו כדין. הם לא היו כאשר נודע על ביצוע עבירה, אלא פישינג ובדיקות כלליות, ואז הם מפילים את התיק מבחינה פלילית. דיברת על הנקודה הזאת, עורך דין פורר אומר שבסופו של דבר יכול להיות שגם מנדלבליט יצטרך להעיד שהוא נתן את האישורים. אני טוען שזה לא יספק. לא, אבל אני אשאל אותך נגיד ו. זה ניגוד עניינים. מה, מגיש כתב האישום גם יכול להעיד? לתת עדות, זה ניגוד עניינים. לא, זה לא עניין של ניגוד עניינים. אני לא חושב שבעניין הזה זה לא עניין משפטי של ניגוד עניינים. מה שעורך דין פורר אומר הוא בהחלט קיים, שכאשר אתה לא יכול להביא תיעוד בכתב בזמן אמת, ואם תצהיר, אבל בדרישה החוקתית... אבל לא תצהיר מזה שהגיש כתב האישום. לא, בגלל זה, בדרישה החוקתית, בהתאם לחוק ולפסיקה, זה לא מספיק. יש גם פסיקה עוד לפני 50 שנה בעניין הזה, שניתן אישור יועץ בדיעבד, על דבר אחר שצריך להגיש כתב אישום, בסוגיה של עבירות חוץ. כן. ניתן אישור בדיעבד, והפסיקה באה ואומרת, זה לא תקין, ביטלה את כתב האישום. עורך דין פורר, אני מניח שגם אתה, אני, אתה יודע, אני נער הייתי וגם זקנתי, לא משפטן דגול מכם, אמנם גדול מכם. כולה שנה אחת. ולמדתי ביהודה הלוי ולא בחורב, רחמנה ליצלן. אני אזכר. אבל אני טועה איתך, האם יש מצב בכלל שבית המשפט יבטל או יסכים, שלא להכניס את אותן פעולות חקירה, 256 פעולות חקירה במשפט הזה, הרבה אחד האירועים הגדולים בהיסטוריה של המשפט הישראלי, צריך פה, אני לא רוצה להגיד את המילה, אבל אתה מעלה בדעתך שהם יגידו לפרקליטות, אני, הראיות האלה שהושגו באותן חקירות פסולות? אני אומר לך, אני חושב שיש הבדל בין המערכת של הפרקליטות למערכת של בתי המשפט. הפרקליטות היא מביאה את הראיות בפני בית המשפט, ובית המשפט מכריע. בשביל שבית המשפט יכשיר ראיות כאלה שנאספו לפני שניתנה הסכמת היועץ המשפטי לממשלה, זה צעד מאוד מרחיק לכת של בית משפט. אני חושב שלבית המשפט יש דילמה אמיתית קשה, ואני חושב שיש סיכוי אמיתי שהוא יפסול את הראיות האלה. עובדים פורט. כי יש בהן, זה ראיות נגועות. אני אגיד לך יותר מזה, בתחילת התוכנית הראיתי סתירה, מנדלבליט אומר שהוא אישר כל פעולה ופעולה. פרקליט המדינה לשעבר, עורך דין שי ניצן, בתגובה להקלטות אפי נווה ומנדלבליט אמר, רבותיי, בכלל באותה תקופה שמנדלבליט מדבר, שאני אוחז אותו בגרון, בכלל לא בוצעו פעולות חקירה, אלא רק אחר כך, מיולי 2016 וכו'. גם מנדלבליט בעצמו, כשהוא חותם על כתב, בכתב החשדות מדבר על יולי 2016. איך אפשר ליישב את הסתירות הללו, או שמדובר, אחד מהשניים משקר, כאילו, אני יכול, יעלה על הדעת שמישהו בפרקליטות משקר? אתה היית בפרקליטות, זה יכול לקרות דבר כזה? הפרקליטות, רוב הפרקליטים עושים עבודה ביושר ובאמונה, ומשתדלים לעשות כמיטב יכולתם. הדרך להוכיח כאן את הנקודה הזאת, הפרקליטות נקלעה לפלונטר. הייתה יכולה להוכיח את זה באמצעות תרשומות מזמן אמת, בעיניי זה בסדר, אין פורמט לדרישת הכתב, זה לא צריך להיות שצריך לעשות פרוטוקול ממוסגר ושלוש חתימות. אם יש תרשומת פנימית שבה ניתן את ההסכמה, זה מתאים לצורך קיום דרישת הכתב של הסכמה ככל שנדרשת החלטה בכתב. לכן הפורמט יכול להיות בכל דרך, אבל את ההחלטה הספציפית הם צריכים להראות לבית המשפט. הם צריכים להראות את ההקשר שבו ניתנה ההחלטה, מה הוצג בפני היועץ, מה הוא שקל, מה היו הנימוקים שלו,
ובאיזה תאריך ניתנה ההחלטה הזאת. וכל מה שבוצע לפני כן, יש סימן שאלה גדול לגביו. האם הראיות האלה יוכלו להיות קבילות בבית המשפט? עורך דין פוקס, על הדברים האלה אתה חותם. אני חותם על כל מילה, ואני רוצה להוסיף עוד דבר אחד. מה היה הנימוק של בית המשפט שחייב את היועץ להמציא את אותם אישורים? הנימוק הוא, מדובר בחלק מהותי מחומרי החקירה. כי הרי הם אמרו, לא צריך להמציא, זה לא חומר חקירה. כי כלפיים מבוסס על הקלטות שלו. לא, לא, האישורים עצמם, האישורי היועץ לפתיחה בחקירה בשלושת התיקים, אומר בית משפט, הם חומר מהותי, חלק מהותי מחומרי החקירה. בעצם, בא היועץ היום אומר, שמעתי, מבחינתי, אני לא מגיש. לא, צריך להבין את זה. בלי חומרי החקירה אין תיק. עכשיו, הסיבה שהוא מותח את החבל, לדעתי אפילו, זה איזשהו יומר ומז פה. שהוא מותח את החבל מול בית משפט, כדי לראות, בוא נראה אותך מבטל את כתב האישום במצב כזה, ואני רוצה לומר שלערכתי, בית משפט יחייב אותו, יגיד, אין בעיה, תרשום את פנימית, תגיש את התרשומת הפנימית כפי שהיא נרשמה, בית משפט לא יפתח. הוא כבר אמר את זה לפני כן. לא, אני רק אומר, הוא רק אמר... זה בדיוק מה שכבר בית משפט אמר. הוא לא יתקפל עכשיו, זה מה שאני אומר. טוב, רגע, אדיר, שהיועץ, בועז שואל טוב, הרי כבר, זה מה שבית משפט הוראה, אבל היועץ הגיש הודעה ובקשה להסתפק בזה. אבל אנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים באותו מקום, ערב הבקשה. חברים, אנחנו משחקים, המשחק הוא ארוך לבין המסע, לא פחות חשוב מהמטרה, אני כל הזמן אומר. והמטרה זה תיקון מערכת האכיפת החוק של מדינת ישראל. זה נכון. תודה עורך דין יוסי פוקס, תודה עורך דין דוד פורר, שהגעת לאולפננו בתל אביב והקדשת לנו מזמנך. אני חושב שזה למען הדמוקרטיה. אני חושב שמה שאנחנו עושים פה זה שכל אזרח ידע, כי אני אומר לך, שאני רואה את ההתנהלות של הפרקליטות מול ראש ממשלה, אני אומר, וואו, ואם אתה אדם, אם אתה סתם בוזגלו, כן, ממבחן בוזגלו, חלי על הבפלה. חלי על הבפלה. לגמרי, לגמרי. ושוב אני אומר, אנחנו באותו מצב כמו שהתחלנו, כי בית המשפט אמר, תראו לי, עד עכשיו לא יראו, לא קיבלו, בית המשפט לא קיבל את מה שהוא מבקש. תודה רבה, סיימנו, תסדר את הדפים שלך, אנחנו מסיימים, מיד אחרינו ההילולה. הילולה גדולה של כסרא חמים. תודה רבה, נתראות, נהיה פה גם מחר.